להתרחק הרבה כי לא רואים אותו. תזכיר לי את האוטו, את האוטו של איציק. נכון. בוא תתקרב, פה תעשה לו קצת... הוא בורח לי לשם! וואו וואו וואו, הוא בורח לי לצד ההוא בגלל שיצא לי הדבק באחד הגלגלים. וואו, יהיה צמיגים חדשים. בלרינה, איזה בלרינה הוא נהיה. וואו וואי, יאללה מספיק בינתיים. תביא, תקרב אותו לפה. של העצור עכשיו, אין צמיג.